האנשים האלה יגידו, חלק באמת בבכי, חלק בהתרסה ובכעס, הם יגידו, אני מגיל 4 כבר זונה, מה עוד כבר יכול לצאת ממני בחיים האלה? מה שקורה באמת במשפחות שלהן, גם שהאימא באמת הייתה מושתקת והאימא הייתה בעצמה שורדת ונפגעת, וגם שהפוגע הפך לאדם היחיד שהייתה להן איזושהי תקשורת איתו ואיזושהי קרבה. ומהמקום הזה הן יוצרות הקשר חזק מאוד, שמאוד קשה להתיר אותו בין הקרבה והמגע ובין הפגיעה והניצול והאינטרס. ואת זה הן משחזרות אצלנו כל לילה. הן יצאו לגברים שייתנו להם הרבה וודקה ואחר כך יאנסו אותם במקצתים, יצאו עם גברים שיזרקו אותם אחר כך באיזה יער או באיזה כביש, ואנחנו אחר כך נשמע להם שמצאו אותם באיזה חור, תקורות, חנוכות, שרופות, או מתות ממנת יתר, וממשיכות לצאת, ולא משנה מה נגיד, ולא משנה כמה נסביר, ולא משנה מה נעשה, את הדבר הזה שהליטוף והסתירה ביחד, זה משהו שהן לא מסוגלות בשלב הזה, כשהן עדיין פעילות, לא מסוגלות להפריד. בעיניי, הזנות היא המשך ישיר של הפגיעה, אין לי בכלל ספק. היא לא רק המשך ישיר, היא גם ניצול בוטה, ניצול גם של החבר הסרסור, של זה שעורב להם ברחוב, שמיומן מאוד לקלוט את הנערה הזאת שמעדיפה לסעוד ברחוב במקום להיות בבית. והרבה פעמים הוא באמת נותן את הדחיפה הסופית לזנות, בדרך כלל על זה שהוא מכיר לה את הסמים. וניצול בוטה של הלקוחות שמסוגלים לקבל שירות מאישה במצוקה שגם עיוור יכול לראות. אני ממש מרגישה שזו אחריות שלנו להפסיק את זה.